עוברים לבית החולים איכילוב, לשיקום שם, ומצטרף אלינו סגן נועם מלון, קצין לוחם מגדוד בגולני, שנפצע קשה בהתקלות עם מחבלים. אהלן, שלום לך, נועם. שלום, שלום. קודם כל, איך אתה מרגיש? ברוך השם, מרגיש מעולה, תודה רבה. מרגיש מעולה, אתה יודע, אנחנו שומעים את זה מהרבה לוחמים שנפצעו, מרגישים מעולה והכל טוב. עברת פציעה מאוד מאוד קשה. כן, פציעה קשה, בסדר. איך זה קרה? אנחנו יצאנו לפשיטה לבניין רב קומות, בעצם במרכז העיר עזה. אני הייתי מקדימה, ובכניסה למבנה התפוצץ מטען, ואני חטפתי רסיסים, חיילים שלי מאחורה התחילו בפעילות של הפינוי שלי. תוך כדי, וגם זורקים עלינו רימונים, מנסים לראות RPG, ואז פינוי מגיע מהר מאוד. מגיע, נותן מענה ראשוני, ומשם פינוי לחוף, ואז מסוק לוקח אותי לאיכילוב. אתה יודע, ואני מבין, כשאתה בבית החולים מתעורר אחרי שהיית מורדם שם עם כל הסיפור שהיה, פתאום הנושא של הזיכרון עד שהוא חוזר, לא הבנת איפה אתה נמצא, חשבת שאתה ברצועה, פשוט דרשת מהצוות הרפואי להזדהות בפניך עם תעודת זהות ישראלית. אז כן, בעצם קמתי עם קולי כזה חצי קלאץ' על העניינים, לא הבנתי איפה אני נמצא, בעצם קשרו לי גם את הידיים, חשבתי שהיד שלי משופצרת לנשק בכלל, ואז אני שומע קולות בעברית, אני לא מבין מי מדברת איתי בעברית, אני שואל אותה, מי את? היא אומרת לי, אני תפארת, אני אחות פה, אני אומר לה, לא מאמין לך, תביא לי תעודת זהות. אז מדהים, מדהים. אז היא הראתה לי תעודת אחות וזה. תשמע, אני רואה את החיוך שלך, וזה עושה לנו טוב על הלב, לכולם כאן בשולחן, איציק זוהר, דוז טרי, דני נוימן, כולם כאן, ליאון, שמחייכים ומתרגשים לראות אותך. ובאמת, היה לך עוד סיפור ככה מדהים שאנחנו מבינים, כי את התפילין שלך השארת ברצועת עזה, ואז הרב של החטיבה מגיע עם התפילין אליך. אז כן, התפילין נשארו באיתור שאנחנו התמקמנו בו, לפני שיצאנו להתקפה. אז כמה ימים אחרי שהתעוררתי, באמת התפילין חולצו. אפשר להגיד את זה, חולצו מרצועת עזה, והרב של הגדוד והסמגד גם דאגו לזה, והרופא גם שטיפל בי בשטח גם דאג לזה, וזה הגיע אליי, כן. ומסר לחברים שלך, הלוחמים, ובטח הרצון שלך כמה שיותר לשוב לזירת הקרב? להשמיד כמה שיותר אויב, כמה שיותר תשתיות, עד הניצחון. זהו. תשמע, אתה מדהים, אתה מדהים אותנו, שאתה לוקח את הפציעה הזאת, אתה כל כך בקלות, באמת... מלך אמיתי, אח שלי, אתה מלך אמיתי, אני מצדיע לך, אתה לא רואה את ההצלעת שלי, אבל אני מצדיע לך בדום התואר. גם הוא רואה, איציק, גם אנחנו מצדיעים. איציק, זוהר, דני נוימן, כולנו כאן מצדיעים. אני לא יודע, אני בטוח שאיציק רצה לשאול עם הכיפה על הראש, בצבע צהוב, זה מכבי תל אביב או גולני, אני מהמר שזה גולני. זה השילוב של השתיים. זה השילוב של חיפה ומכבי תל אביב. אמא שלי סרגה לי, אמא שלי סרגה לי. זה נסיך, בא לי לחבק אותו. גולני. דבר על התפילין, אבל המצוות ציצית ומצוות תפילין מהשביעי לעשירי קיבלו משמעות אחרת. הכל קיבלו. הכל קיבל משמעות אחרת. סגן נועם מלון, עם ישראל מודה לך, באמת, כל עם ישראל, תודה רבה לך, תודה לאמא שלך, לכל המשפחה שלך, מה שאתם עושים למען עם ישראל. שתחלים, ואנחנו רוצים לראות אותך כאן באולפן, לא לראיין אותך מאיכילוב, כמה שיותר מהר. יישר כוח. זה בעזרת השם. בעזרת השם. תודה רבה לך, תודה לכל גולני.